טובה. לא קונה. תורמת. קונה. 15.70. אני מעגלת טובה. אני מעגלת לטובה. מגניב. אני מעגלת. עיגול לטובה. העולם הוא עגול, אתם יודעים. אז במקום להתקע עם העודף, תעשו משהו חשוב וטוב עם האגורות שלכם. והצטרפו למעגל הנתינה של עיגול לטובה. לי זה יוצא בסך הכל 5 שקלים בממוצע לחודש. ותגלו את זה הלאה, כן?